אותם. רגע, תנו פריים נקי של עבודות, חברים. תנו פריים נקי מאחורי טל. לא, אנחנו רוצים לבוא. כן, כן, אתה צריך להיות שברקע שלך עבודות. כן, כן. שם יהיה, בדיוק, העבודות. כן, אני עומד מול העבודות. איפה מר חג'בי? אני עושה אותי נמוך. לא מהשגיר הטורקי, זה עושה אותי נמוך. רגע, מי שלא מקלם בילים הכי קטנה.